משטרת ישראל מתעצמת ומצטיידת היום במסוק הראשון מבין שני מסוקים דו-מנועיים שאנחנו אמורים להפעיל בעתיד. מדובר במסוק בעל שני מנועים שיכול בנוסף לצוות המסוק להטיס גם לוחמים או כוחות קרקעיים אחרים. מדובר במסוקים בעלי טכנולוגיה מתקדמת, מסוקים מתקדמים מהסוגם בעולם שהותאמו לצרכים המבצעיים של משטרת ישראל, ואנחנו בתהליך קליטה סדור נכשיר טייסים ובהמשך צוותים נוספים לטוס ולבצע עם המסוקים האלו משימות שלא ניתן לבצע עם צי המסוקים הקיים במשטרת ישראל. אני גאה לחשוף כאן גם בפעם הראשונה את השם של המסוק. החלטנו לקרוא למסוק דוכיפת, על שם הציפור הלאומית. דוכיפת ציפור זריזה, ידועה בכושר התמרון שלה, ואני בטוח שמסוקי הדוכיפת ידחפו את המערך האווירי ואת כל משטרת ישראל למקומות חדשים.